בואו תראו סיפור מהחיים. ביום חמישי בערב, פתאום ראינו הודעה מרגשת בדף הפייסבוק של הכל כלול מבחורה בשם מור. מור סיפרה לנו שחבר שלה לעבודה קבר בחמישי בבוקר את אמא שלו. אין לו משפחה, הוא יושב שבעה לבדו על אמו בדירה רעועה בדימונה. מיד ביקשנו מכם, חמישי בערב, הגשם יורד, שערה, ובכל זאת, ביקשנו מכם, צופי הכל כלול, עזרה בניחום אבלים, במקביל רתמנו את רמי לוי, שספק מזון למנחמים, והלב הגדול של כולכם גרם לכך ששרון לא יהיה לבד. שרון, שלום. שלום סיוון, ערב טוב. אז קודם כל, תנחומנו, אנחנו מצטערים לשמוע על אמא שלך. תודה רבה גברתי. ספר לנו בעצם מה קרה לך, את הסיפור שלך. אני בעצם איבדתי את אמי לפני כמה ימים, וזה אחרי שנה וחודשיים, לפני שנה וחודשיים איבדתי את אבי, והמצב הכלכלי הלך והידרדר. למרות שעבדתי בשתי עבודות, ועבדתי כל החיים שלי, וניסיתי לעשות כמיטב יכולתי. ואני גרוש, אב לשתי בנות שלא גרות איתי, הן גרות בירושלים אצל אימן, ולא הצלחתי בעצם לממן גם את המזונות וגם לנסות לבקר אותן עד כמה שאני יכול, ולהביא אותן אליי לדימונה. הקצבאות של ההורים, העבודה שלך, כל זה לא מספיק למחיה בעצם? כן, איך זה יכול להיות? בזכות קצבאות השאירים של אמי זיכרונה לברכה, ועזרו לי בעצם גם לקיים את הבית וגם לשלם מזונות. הייתי נעזר באמי כמעט כל חודש בחודשו כדי לשלם מזונות. כמה דמי המזונות? אני משלם 3,000 שקלים מזונות. אתה מצליח לראות את הבנות? הם לא הגיעו לעזור בניחום? לא, אני לא מצליח לראות את הבנות, כי לא נותר לי. אני עובד היום, והשכר שלי מגיע בערך ל-3,200, 3,300 שח, ואני משלם על הבנות 3,000 שקלים, ומ-300 שח קשה לנסוע מדימונה למרכז הארץ ולדאוג לשתי בנות. תראה, פנתה אלינו מור, סיפרה שאתה יושב לבד בשבעה, והזמנו אנשים בעצם מיום חמישי להגיע אליך, לקיים את אחת המצוות החשובות אולי בדת היהודית. כן, תגיעו? בהחלט כן, ויש אנשים מדהימים, ואנשים הגיעו אליי לא רק בסביבות דימונה. הבנתי שהסיפור הגיע לממדים הרבה יותר עצומים וגדולים, והסיפור עבר את אזור הנגב, ואת אזור צפון הנגב, ואת אזור מערב הנגב. זה כבר הגיע לאזורים שלא ציפיתי שלשם זה יגיע, בגלל המצב הכלכלי. איך הרגשת כשהתחילו להגיע אנשים שאתה בכלל לא מכיר, לנחם אותך? האמת שלא הפסקתי לבכות. כל אחד שבאתי וסיפרתי על אמי, ובאו לנחם אותי, ורק בכי. ויש כאלה אנשים שיצאו יותר מחוזקים, הם באו לחזק אותי, ואני למעשה חיזקתי אותם. אין לך אחים או בני משפחה אחרים, דודים? לא גברתי, אני בודד, לבד. איך אנחנו יכולים לעזור לך, שרון? אנחנו רואים את הבית בו אתה נמצא, למה אתה זקוק? איך אפשר לעזור? אני בעצם זקוק לכמה דברים, כי להחזיק בית עכשיו לבד, עם שכר של 3,300, 3,400 שח, ולשלם את החשבונות, חשמל, מים, ארנונה, כל מה שמחויב על פי חוק, אני לא אצליח לעמוד בנטל, ואני צריך לעורך דין שיטפל בכל מה שקשור לענייני הבית, להעביר את הבית בעצם מרשות הוריי אליי. לעשות את זה עם רשמי, עם גושפנקה של בית המשפט או הטאבו, אני לא יודע איך זה כבר נקרא. זה בעצם דיור ציבורי או שזו דירה בבעלותך? מה הסיפור של הדירה הזאת שנראית? אבי פוטר בפיטורים הגדולים של קיטן דימונה ב-1988, ועם הפיצויים הוא הלך לעמידר וקנה את הבית מהם. בינתיים אנחנו רואים איך נראה הבית, זה ברמה של מזון, של חוסר יכולת להתקיים, בגדים חמים, פשוט לעזור בתרומות של הכל. אכן כן, את צודקת, קשה מאוד להתקיים, אבל אני מאמין שיהיה טוב, ואני אגיד לך גם למה סיוון, כי יש אנשים מדהימים, ממטולה בצפון ועד אילת בדרום. טוב, אנחנו שמחים שרון, שהצלחנו לעשות לך קצת טוב על הלב, כמובן שנמשיך לחזק אותך. תודה רבה רבה לך ולכל הצוות שלך, שהסכים להרים את הכפפה ולנסות לעזור לי עד כמה שאפשר.
ואנסה, אם אפשר, אולי למצוא קבלן שיסכים אולי לשפץ לי את הבית, כי הבית במצב לא טוב, ואין לי איך לסדר את הבית. אוקיי, אנחנו מעבירים את הקריאה הלאה. ננסה כמובן לעזור לך, שרון, ושלא תדע עוד צער. תודה רבה, גברתי. תודה לך.